ראש וראשית תפקידו של הצי בעת מלחמה, להגן על חופי הארץ ולהבטיח את תנועתן הסדירה של אוניות סוחר בנמלים. כל זאת ורבות מעבר לזאת ביצע בהצלחה חיל הים בחמשת הימים האחרונים. כוח ההרתעה של החיל מנע ללא ספק התקרבותן של ספינות מלחמה המצריות והסוריות לחופי הארץ, אף פגז אונייה אחד לא נורה מן הים לחופי הארץ, ושלוש צוללות מצריות שהעזו להתקרב אל חופנו ולאיים על השייט נתגלו חשקל ונתכבדו במנת חמתן של המשחטות הישראליות. המשחטת חיפה, שעד מבצע קדש הניפה את נס השירות הפעיל בצי המצרי תחת השם איברהים אל-אוול, גילתה מול חופי חיפה כתם קצף מלבין האופייני לצלילה חפוזה של צוללת. מיד הוטלו המימה חמישה רימוני נפץ שהם סימן התראה בינלאומי מוסכם. אנחנו מתקיפים, באם אתם ניטרלים או ברצונכם להיכנע, עלו על פני המים. הרימונים התפוצצו בקול רעם גדול, וצוללת האויב החלה בתמרון התחמקות. המצוד החל. נכנסנו להתקפה, וביצענו על הגילוי הזה התקפה של מטח של חמש פצצות. בכניסה שנייה, הבחנו במקום ההתפוצצות הזו כתמי שמן. ערכנו חיפוש מקיף בנקודה שבה נערכה התקפה, ובכל התקרבות לאותו מקום נתגלו כתמי שמן נוספים. לשם עימות הטלנו באותו מקום גם פצצה בהתקנת עומק יותר גדולה, על מנת לוודא שצוללת במידה ונפגעה וירדה לעומק יותר גדול תושמד כליל. כשעתיים שלוש לאחר המגע, ביותנו עדיין בחיפושים בסביבה, גילינו על פני המים אתם גומי ושבבים של עצים שייתכן ומקורם בצוללת הזו שנפגעה. עד כאן סגן אלוף יהודה, מפקד המשחטת. ליד מכשיר התהודה המשמש לגילוי תתממי ניצב אותה שעה הרסר ברק. כאשר גל הקול שמשודר למים הולך ומתפשט, הוא חוזר אלינו ברגע שהוא פוגע בעצם מסוים. במשך הסריקה הזו קיבלתי הד, דיווחתי על ההד וזיהיתי את ההד כצוללת אפשרית. לאחר ניתוק המגע, לאחר הפיצוץ, אנחנו כבר לא שמענו שום דבר. נעשה שקט בסביבה ורק קיבלנו עוד הד מגל הפיצוץ שהיה במקום. איש המודיעין של החיל קלט באותו יום, זמן מועט לאחר מכן, שידורים מן הצוללת אל בסיסה שבאלכסנדריה, בו הזמינה מבדוק. על פי טיב ההזמנה ניתן לומר שהצוללת ניזוקה קשה, ובזאת לא סגי. נמל אלכסנדריה הוא נמל הבית של הצי המצרי. שם מרוכז רוב כוחו, ובו המספנות ומתקני החימוש והעזר של ספינות המלחמה המצריות. הצוללת תנין חזרה היום לבסיסה לאחר שחדרה לנמל אלכסנדריה המוגן היטב בשפע של אמצעי לוחמה תת-מימית. רבצה עמוק בקרקעיתו במשך שעות ארוכות ומורטות עצבים, וביצעה חבלות קטלניות באוניות המלחמה של צי מצרים מתחת לחותמו של האויב. מפקד הצוללת, רב סרן איוון דרור, עטור זקן, חיוכון נלבב, ירד מכבש הצוללת, ותיאר את החדירה אל מעוזו של הצי המצרי. התקרבנו עד לטווח של כ-1,700 יד מהפתח, ושם הורדו החבלנים, ושמשימתם המוגדרת הייתה הדבקת מוקשים לכלי שיט מלחמתיים של האויב. לפנות בוקר, כשהתרחקנו מהנמל, הזדמנה בדרכנו אחת הפריגטות של הצי המצרי, ולאחר עקיבה של כשעה וחצי שעתיים הצלחנו להיערך לעמדת ירי נוחה ותקפנו אותה בארבע טורפדות. לאחר התקיפה נאלצנו לרדת לעומק, ויצאו כלי שיט נוספים של האויב והותקפנו בפצצות עומק. התחמקנו מכלי השייט של האויב והמשכנו להתרחק החוצה לצפונה. כיצד נראה נמל אלכסנדריה דרך הפריסקופ?
נמל אלכסנדריה הוא נמל גדול ונראתה, העיר כולה נראתה בבירור ויפה, וכל מה שחשבנו באותו רגע שהיה נחמד מאוד אם היינו יכולים להיכנס ולבצע טיול גם בתוך הנמל עצמו. האם כתוצאה מהתקפה בפצצות עומק נגרם נזק לצוללת? לא נגרם שום נזק לצוללת, והתנהגות כל הצוות הייתה למופת. כולם שמעו על קור רוח ושקט בזמן התקפת פצצות העומק. המוקשים שנשאו החבלנים הימיים והצמידו אל אוניות האויב היו מכוונים לשעה מסוימת. בשעה היהודה נשמעו פיצוצים אדירים. באותו זמן ניצב ליד הצינור מטיל הטורפדו רב סמל דן גלעדי. כאשר בא האור הראשון בעיתות איקון לירי, היינו מתוחים מאוד, וכאשר באו שאר הפקודות עקב זה, אני חושב שהפעולה הייתה מכנית, מיועד ואנחנו מאוד מתורגלים בזה. אני חושב שאנשים פעלו נהדר ממש, לא היה שום מקרה של האדם ששגה וטעה, והתוצאות ידועות. צוללן אחר, יהודה מאירי. דאגנו יותר באותו רגע למפקד שישמור על קור רוחו. אנחנו עשינו את הכל כפי שקיבלנו את ההוראות מהמרכז, מרכז הצוללת, שבו המפקד נתן את הפקודה לסגור לפצצות עומק, זאת אומרת לסגור את כל המעברים ואת כל הפתחים שיש באותו מדור לכיוון החוץ, ו... על ידי זה לאטום את המדור בצורה מוחלטת. מיד לאחר שצוללת משגרת את מטעניה הקטלניים, היא מגדילה במאוד את חשיפתה לגילוי האויב. ברגעים אלה נדרש הצוות למאמץ עליון ולמשמעת ברזל. לאור ההתנהגות המופתית של אנשי הצוות, המליץ מפקדם בפני מפקד החיל, האלוף שלמה הראל, על שורה של העלאות בדרגה. אנחנו לא היינו שם, אך אנחנו מצטרפים להמלצתו בכל לב.